אוקיי, אנחנו נשמע את החלק הראשון של הסונטה לאור הירח. שוב בטהובן, זה החלק הראשון. דליה, בבקשה. Thank you.
שופן כתב כמה פרליודים, הוא לקח את הרעיון מ... היי, לך קצת ו... אולי, אולי... שופן זכות יכולה לשבת, לא? כן. בוא נעשה פאוזה קטנה ותיכנסו, הכי טוב. אנחנו לא באמצע הנגינה. דליה, אני רוצה לומר ככה.